חבל. לא משנה לי, אני רוקמת דגל. רוקמת דגל? את יודעת לרקום? אני פעם תפרתי קלמר. וואו, אני מאוד רוצה ללמוד, זה נשמע נהדר. את יודעת, לפעמים לסרוג לבד זה ממש מעייף. את צודק. זה לסרוג ביחד, ויהיה לנו כיף. יהיה לנו כיף. אסתר חשבה שהמלך מאוד מאוד חמוד, אפילו אם הוא חלש במלאכת הליווי. וכך נרקם לו סיפור אהבה בין אחשוורוש המלך לאסתר ורוקם לו בתור תחביב. בהתחלה שולח אותנו לבשתי. אחר כך לאמירה המנהלת. נמאס מהשטויות שלו. אין בזה שום תועלת. הייתה להם תוכנית להדיח את המלך. ומרדכי ששמע אותם מיד יצא לדרך. מרדכי סיפר לאסתר כי בקטן ותרש שומרי המלך רוצים לפגוע במלך אחשוורוש. ואסתר סיפרה מיד למלך. מה? מי סיפר? דודי מרדכי היהודי. והמלך ציווה לתפוס את בקטן ותרש ולאסור אותם. תפסו אותם ואיסרו אותם. נתפסנו! ואת כל המעשה הזה רשם המלך בספר הזיכרונות שלו. לזכור, לזכור ולא לשכוח שמרדכי היהודי הציל אותי ופשוט גרם לנס. דודה של אסתר הציל אותי ממשחקי הכס. ואז הגיע שוב המן האגגי. אגגי! שהיה שר גאוותן ורלב. קראו לו המן האגגי. אגגי! כי הוא היה... רעלב. לא, אגגי. אגגי! סליחה? כן, בבקשה. מה זה אגגי? אגג! היה מלך עמלק. סליחה? כן, בבקשה. אני? כן. מה זה עמלק? עמלק זה עם של שודדים. אולי כבר תשתתק? המן היה השר הבכיר ביותר והיה ידוע באוזניו ובשפמו. נכון, זה נכון. כל השרים ויושבי הארמון פחדו מפניו. המן דרש שכשהוא עובר בחצר הארמון ובחדריו, כולם השתחוו בפניו. וכולם אכן השתחוו, כולם חוץ מ... מרדכי. משתחוות? כן. אין מצב. כן? אם אני אשתחווה, יתפס לי הגב. והשר המן כעס ונעלם. מאוד מאוד כעס. כועס ונעלם. כך אני נראה שאני כועס ונעלם. לא משתחווה, אה? זה מאוד מעצבן. זה מזכיר לי את הגן כשהייתי מסכן. אתם מבינים? לא היו לי חברים. אין לו חברים, לא, אין לו
תקפו איתי בגן, כי הייתי די רצן. אין לו חברים, לא, אין לו חברים, לא, אין לו חברים, לא, אין לו חברים. הם כולם תמיד בורחים מהאמן הקטן, אז נהייתי שר חשוב, וכדאי להיות קשוב, כי האמן הקטן הפך להיות גדול, ומי שלא ישתחווה לי, ימעד וגם ייפול. לא, אין לו חברים, לא, אין לו חברים, אין לו חברים, לא, אין לו חברים. ים של דמעות וכיסים מטפחת, ומי שלא ישתחווה לי, ייפול על התח. הלך המן אל המלך ואמר לו, שלום לך, אדוני המלך, איזה מלך אתה היום? איזה מלך. כבודו, אחשוורוש הראשון, מלכי הרם, דע לך שבחצרך שוכן אדם, אדם חצוף ומחוצף ואז פנים, שלא משתחווה לי כשכולם משתחווים. מי הוא החצוף שמצפצף עליך המן? אמור לי, ובשמחה אגרש אותו מכאן. זה מרדכי היהודי. כן, חצוף בן חצופים. וכל העם שלו גם עולים לי על העצבים. מה אתה אומר מלכי? אולי בהזדמנות זאת כבר ניפטר מכל היהודים. לא, לא. מה עשו לך כל היהודים שככה תדבר המן? בעיניים נחמדים, אבל אולי אני לא מעודכן. נחמדים מלכי. על מה אתה מדבר? מלכי הרם, הם מרגיזים אחד אחד. חבל לך על הזמן. ברצינות? אני עמום, ממש לא ידעתי. בסדר, אולי תעשה ליהודים אתה... לא ידעתי, אז תעשה מה שאני עשיתי לבשתי. אתה יודע מה, בעצם חכה, חכה רגע. איך השם שאמרת? החצוף, המרגיז, המעצבן, זה שלא משתחווה ולא מתחנף ולא מתחנחה. מרדכי היהודי, יהודי. לא משנה, מלכי הרם, לא נורא. אני אלך לטפל בו, זה כבר לא כל כך חשוב. אך המלך עם הם, השם הזה נשמע לו מוכר. הוא הלך ופתח את ספרו ונזכר. איפה זה היה? איפה זה היה? בעמוד 10. תודה. איזה כיף שאני כזה מסודר. הנה, כתוב פה. מרדכי היהודי. בטח, זה רשום לי כאן. עזר למלך בנושא תרש ובקטן. בקטן ותרש. זממו עם חרש לעשות לי רע וזה מה שקרה. האיש אשר יושב בשער ושמו הוא מרדכי. הוא זה שסיפר לאסתר, וכך הציל את חיי. מה עשינו? איך גמלנו? מה נתנו לאיש מרדכי זה שהציל את חיי? כלום. כלום? כלום. אולי אתם יודעים? מה עשינו? כלום. לא גמלנו? מה נתנו לאיש שהציל את חיי? כלום? כלום. כלום. רגע, רגע, אולי לא הייתי מובן עם השאלה. כלום? זה נורא? זה מביך! זו לא התנהגות יפה בכלל, כשמישהו מציל מלך גומלים לו, ככה מקובל. אסתריקה החכמה, מה אתן בתמורה למציל חיי? במי אתייעץ ואת מי אשאל? אולי תשאל את היועץ, המן? קראו להמן אליי, אתה כבר פה. אני פה. השר המן, מה היית עושה? לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. זה תלוי. מה זה חפץ בעיקרו, אדוני המלך? חפץ בעיקרו זה... מה? מה זה חפץ בעיקרו? זה שהמלך רוצה לעשות לו טוב, רוצה לפערו. לפערו? זה אני. הוא מדבר עליי. חיכיתי לרגע הזה כל חיי. הוא בטח רוצה לתת לי פרס. מה כדאי לי לבקש? אולי... סירת מפרס. אדוני המלך, סוף סוף מעריכים את המן הקטן, אה? אז מלכי... יש לך חברים, כן, יש לך חברים. יש לי חברים, יום. בקיצור, מלכי, אני מוכן ומזומן. אדוני המלך, ככה נעשה. ניקח בגדי מלכות של המלך. ונלביש את האיש הזה שאתה כל כך רוצה לעשות לו טוב. תודה רבה.
הסוס של המלך, אדוני. תודה רבה. ונרכיב את האיש הזה על הסוס. נוביל אותו ברחבי שושן הבירה, ובקול גדול נקרא, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. רעיון נפלא! תודה. אמן כך, לקחת את בגדי המלכות שלי. הם עליי. קח את אחד הסוסים שלי חיש, חיש. זה רשום בטאבו. לך על מרדכי אשר יושב בשער, כן? כי הוא האיש. הוא, סליחה. מרדכי.